גיא בכור, דוקטור גיא בכור, עורך האתר ג'י פלנט, לא תכננו שניפגש בבוקר כזה, אז... אני נגד האולפנים המיוחדים האלה. צריך לזכור שזה בסך הכל משרת את האויב, כל האולפנים הללו, כי זה נותן עוד אפקט לטרור. אין ברירה, זה המטרה... ריטואל שהוא חזק מההולכים בו. לא. מה המטרה של טרור? לדרדר אבן כדי שהיא תיצור מפול אצלעים. אז יצרתם מפול אצלעים, לא אתם חלילה, אבל אני מדבר בכלל לאפקט. אבל כשאנשים צמאים למידע ובסופו של דבר מעבירים את זה ברשתות החברתיות, אז אולי עדיף שכן יהיה סדר ויסופק מידע בכלי תקשורת. כל דבר, את תמימה, מאיה, אנחנו עושים את זה כי המתחרים שלנו עושים את זה, והם עושים את זה כי אנחנו עושים את זה, ואף אחד לא אמיץ מספיק להגיד. אנחנו משדרים ידיעה בחדשות, מצטערים על ההרוגים שלנו, וממשיכים הלאה. לאף אחד אין את הביצים, סליחה על זה, בשביל לעשות את זה. זו האמת. נכון. נכון. אז אני אדבר היום על נושא אחר. אוקיי. שהוא... תראו, בשביל מה הפאנל הזה? אז זה כן מחבלים, אין שום דיבור איתם, מקסימום אפשר לזרוק אותם על מצרים, זה הכל. תארו לעצמכם שב-1948 היה ערוץ 2. או חדשות 10, אז היינו מדברים עם הכנופיה של היד השחורה, היא סולדת מהכנופיה של אבו ג'ילדה, את מי זה מעניין בכלל? בסך הכל מחבלים מבחינתנו, וכל זה לא מעניין. אני אדבר על נושא... זה הולך לשנות שם משהו? בסדר, את רואה בדיוק? לא, אני שואלת, אני שואלת. כסף, כסף, כולם יושבים, סופרים את הדולרים, כנופיית מחבלים, בסך הכל זה מה שמעניין, כל הסיפור של העם המומצא, של מדינה, כל הדברים הללו זה בדיחה וזה הכל. כל אחד מבין הבוקר שאם אנחנו ניקח את המודל של עזה ונעתיק אותו ליוש, הרי זה מה שיקרה על תל אביב, על ירושלים, על חיפה, על השרון, על נתב"ג, על מה אנחנו מדברים בכלל. כלומר, זה המודל שאנחנו רוצים להעתיק אותו לשטח נוסף שהפעם מדינת ישראל לא תוכל לחיות, בנוסף לזה יכניסו עוד מיליונים במסגרת השיבה. כלומר, פה יש מעבדה שמראה לנו בדיוק מה כן. עשינו ולאן אנחנו הולכים. בוא נדבר על נושא אחר. יאללה. Israel's fight is our fight. We are one. We are united. We will not be discouraged. We will not be defeated. We will not be intimidated. We will not sit down. We will not be silent. We are the worst nightmare of the anti-Semites of the world. The victory is going to be ours. בימים האחרונים זכה נשיא ברזיל, ז'איר בולסונארו, כן. שהוא היה קתולי והפך להיות ב-2016 אבנגליסט פה בארץ בביקורו כאן. הוא הוטבל גם, אחד מבניו וכדומה. פה יש תהליך היסטורי מדהים שאיש לא צפה אותו. היעלמות הקתוליות. היעלמות הקתוליות. לקתוליות יש בעיה. והיום השיחה שלנו קצת דתית-תיאולוגית, אבל לדעתי זה מרתק. הרי מה הרעיון של הקתוליות? שהברית הישנה בין עם ישראל לבין אלוהים נגמרה. כן. וזרחה הברית החדשה, בדיוק כך זה נקרא, בין אלוהים לבין הכנסייה, שהיא הכנסייה הקתולית. והם נהגו לומר שבבוקר כבר לא צריך את הירח, כי השמש זורחת. אנחנו הירח, הם השמש הזורחת. וכיוון שכך, על פי התפיסה הזאת, היהודים זממו לחסל את ישו כדי לפגוע בברית החדשה. ולכן הם הפכו לעם מקולל שהתפזר בגלל הכללה בכל קצות העולם. וזאת הייתה התפיסה במשך מאות שנים. שאנחנו עם מקולל שמונע בעצם... ושמותר לעשות לנו כל דבר. ברור. אבל גם מונע את הייעוד של האנושות. כי אנחנו בעצם הרגנו את מי שהיה אמור להביא את הבשורה. מה הבשורה של האבנגליסטים? עוד לפני זה, ברשותך, פה קרה דבר שהקתולים לא ציפו לו. קמה מדינת היהודים. וזה התחיל ליצור קושי תיאולוגי. הרי אם היהודים מתחילים לא אחרי השואה זה קרה, אלא אחרי הקמת מדינת היהודים, ולכן המדינה שלנו משנה את הגורל היהודי, יותר מאשר הגורל היהודי משנה את המדינה. אם היהודים מתחילים לחזור, מה זה אומר על הברית החדשה? שאולי היא הירח והשמש היא חזרת היהודים? ולכן זה מתחיל איזשהו תהליך. אתם יודעים, אצל הקתולים, אצל הנוצרים, בתפילת יום שישי הטוב, שזה בפסחה, במשך מאות שנים אמרו את המשפט הבא, התפללו אותו. הווה נתפלל למען היהודים הבוגדניים.
למען יסיר האל הכל יכול את המחסום בליבם כדי שיכירו בישו אדוננו. זאת הייתה התפילה. ברגע שהמחסום אצל היהודים יוסר, אז הגאולה תבוא לעולם. אחרי הקמת המדינה, אצל האפיפיור יוחנן ה-23, שינו את התפילה להבה נתפלל למען העם היהודי. כלומר, הפכנו כבר לעם, לא רק היהודים סתם. הראשון לשמוע את דבר האל. אני מראה לכם את ההתקדמות אצל הקתולים מתוך המבוכה שלהם. כי בעצם הברית, מה קורה עם הברית? ב-1965, אחד האפיפיורים היותר נאורים, פאולוס השישי, בנוסטרה אתאטה, הזמנים שלנו, ניקה את העם היהודי מרצח ישו. זאת אומרת, יש פה תהליך. ב-1974, הכרה במדינת ישראל, אבל במסגרת המשפט הבינלאומי, לא הכרה דתית. הברית היא עדיין של הכנסייה, לא של היהודים. אוקיי. אבל זה עדיין ממשיך ליצור בעיות. ב-1986, יוחנן פאולוס השני, אנחנו זוכרים את זה בבית הכנסת ברומא, אומר ליהודים, אתם אחינו הבוגרים. כלומר, יש פה הכרה כבר גם ב-1995, וב-2015, זה השינוי האחרון, יש מסמך רשמי של הכנסייה הקתולית של הוותיקן, שממשיך לרדת מגדולתו, שהוא אומר, היהודים משתתפים בישוע האלוהית, אבל בלי להכיר בישוע. איך זה יכול להיות? זה יישאר כתעלומה אלוהית עצומה. וואלה. אוקיי. כלומר, יש בעיה לדת הקתולית. כתוצאה מכך, גם כתוצאה מכך, זה גם הנושא של הטרדות מיניות וזה, אבל הדת הזאת קמה כברית חדשה, והנה מתברר שהיהודים חוזרים, בונים את ירושלים, אני אספיק, בונים את ירושלים ויוצרים איום אדיר על הקתוליות. מה אומרים האבנגליסטים? Even when I don't feel it, you work it. You never stop, you never stop working. You never stop, you never stop working. Say, even when I don't see it, you work. Even when. Even when I don't feel it, you're working. Come on, sing. You never stop. You never stop. No. You never stop. You never stop. You never stop. No. You never stop. Even when I don't see it, you're working. מה אומרים האבנגליסטים? שעכשיו, בעוד 10 שנים, הם הרוב בברזיל. הם יהיו הרוב בברזיל. כלומר, דרום אמריקה משתנה, אפריקה משתנה, טורקיה. לכן ארדואן קלה את הפסטור, את הכומר שלהם. הם הופכים אותם לאבנגליסטים, את המוסלמים. איראן, מה הם אומרים? הברית היא הייתה ותישאר תמיד של אלוהים עם העם היהודי. ולכן אנחנו רוצים להתקרב אל העם היהודי, לזכות בברכה. עכשיו, אתם יכולים לבוא ולומר לי, אלה תפיסות תיאולוגיות שלא מעניינות אף אחד. אבל הם 100 מיליון בארצות הברית. בברזיל יש 210 מיליון תושבים שהם הולכים להיות רוב. אנחנו רואים את התופעה הזאת באפריקה. וזה מאוד עוזר לנו בזמן הקצר שנשאר לנו. ויש לזה גם השלכות מדיניות, כמו שאנחנו רואים. זה גם עניין ירושלים. ולכן אני ממליץ שיהיה שר מיוחד אצלנו לקהילה העולמית הזאת שהולכת וגדלה ומשנה את המדינות ביחס שלהם כלפינו.